נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחות חלק י"ט וילך א'. השיחה מדברת בנוגע לראש השנה ויום הכיפורים. הנקודה המשותפת בין ראש השנה ליום הכיפורים ונקודת ההבדל בין ראש השנה ליום הכיפורים. וכן בשיחה נלמד על הקשר בין פרשת ניצבים וילך, שברוב השנים קוראים את פרשת ניצבים וילך כפרשה אחת, ולאידך יש בפרשת וילך מה שאין בפרשת ניצבים, כי פרשת ניצבים לעולם קוראים קודם ראש השנה, ולכן פרשה זו שייכת בעיקר לראש השנה, ופרשת וילך קשורה בעיקר ליום הכיפורים, כי היא הפרשה שקוראים תמיד לפני יום הכיפורים. השיחה מתחילה בדברי הרס"ג, רבי סעדיה גאון, שמבאר שבתורה ישנם גן פרשיות. וכדי שבתורה יהיה את מספר גן פרשיות, פרשת ניצבים וילך נקראת כפרשה אחת. בלשון הרס"ג, פרשה מתחלקת לשתיים. כלומר, זה בעצם פרשה אחת שלעיתים קוראים את זה בפעמיים, כמו השנה, שראש השנה חל ביום שני או שלישי, מובל זה סימן בטור בשולחן ערוך, פסוק שנאמר בדניאל, פת בג המלך. כלומר, שראש השנה חל ביום ב' או ג', בג, פת, פתות אותה פיתים, תחלק את פרשיות ניצבים וילך לשתי פרשיות. לאידך, שראש השנה חל בימים אחרים, לא בבית או בגימל, כמו השנה, יקראו את פרשת ניצבים וילך כפרשה אחת. ישנם עוד פרשיות בתורה שלעיתים מצטרפות לשתיים. אחרי קדושים, מתות מסי, אבל בעצם הן פרשיות שונות שלעיתים מצרפים אותן ביחד כדי לסיים את התורה בשנה אחת. אבל ניצבים וילך כלשון הרס"ג זו פרשה שמתחלקת לשתיים. כלומר, בעצם זו פרשה אחת. אבל למרות התוכן המשותף שיש בניצבים לוילך, יש גם נקודה בניצבים שאין בוילך, ויש בוילך יתרון שאין בניצבים. שלכן לפעמים, כמו השנה, קוראים את פרשת וילך בין ראש השנה ליום הכיפורים. כפי שהזכרנו, פרשת ניצבים תמיד בכל השנים נקראת בשבת שלפני ראש השנה. מסביר אדמו"ר הזקן את הקשר בין אתם ניצבים לראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם. ראש השנה הוא הזמן שבני ישראל ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. תמליכוני עליכם והי בישורון מלך. איך אפשר להמליך את המלך כשהעם כולם מתאספים כאחד? בלשון אדמו"ר הזקן, כולם מתאספים יחד להיות לאחדים כאחד. זה בדיוק הפסוק הראשון בפרשת ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, מראשיכם שבטיכם ועד חוטב עציך ושואב ממך, ללא התחשבות בהבדלי המדרגות בין ראשיכם שבטיכם לחוטב עציך, כולם עומדים ניצבים לפני השם אלוקיכם. הנה אנחנו רואים בגלוי את עניין האחדות שהיא תנאי להכתרת המלך בראש השנה.
העניין הזה של אחדות ישראל זה גם הנקודה הכללית של פרשת וילך. פרשת וילך פותחת במילים וילך משה אל כל ישראל. כלומר, משה רבינו הולך בהליכה אחת ומדבר דיבור אחד לכל עם ישראל כולו באופן שווה. גם סיום פרשת וילך, וידבר משה באוזני כל קהל ישראל את דברי השירה. הנה אנחנו רואים תוכן זהה בניצבים וילך, שבשניהם מודגש העניין של אחדות ישראל כמציאות אחת. אבל, כפי שאמרנו, יש הבדל בניצבים ולוילך. כמו ההבדל בין ראש השנה ליום הכיפורים. מה הנקודה הזהה בין ראש השנה ליום הכיפורים? ששניהם נקראים בשם ראש השנה. בנביא יחזקאל יום הכיפורים נקרא גם בשם ראש השנה. לאידך, יש יתרון ביום הכיפורים על ראש השנה. בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. יום הכיפורים זה החותם של ראש השנה. יש לזה גם משמעות הלכתית בנוגע לשחרור עבדים. כידוע שהעבדים שיוצאים לחירות ביובל, מראש השנה ועד יום הכיפורים הם לא היו נפטרים לבתיהם, ולאידך הם גם לא היו משתעבדים לאדוניהם. הם היו עם מצב של שמחה, וביום הכיפורים הם היו חוזרים לבתיהם. כלומר, הסיום והשלימות של שחרור של עבד שמשתחרר ביובל, תחילת השחרור בראש השנה, וסיום השחרור לביתו הוא ביום הכיפורים. גם פרשיות ניצבים וילך, פרשת ניצבים מדברת על רמה מסוימת של אחדות ישראל, אבל השלימות של אחדות ישראל דווקא בפרשת וילך. כשם שיום הכיפורים הוא הסיום של ראש השנה, והוא השחרור המלא והחתימה של כל אחד מאיתנו ביום הכיפורים, גם בפרשת וילך שמדברת בעניין האחדות, זה בעצם אחדות בדרגה גבוהה יותר. איכן אנחנו רואים בכלל את האחדות בפרשת וילך? לא רק בתחילת הפרשה, באמירה וילך משה אל כל קהל ישראל, ובסיום הפרשה שהוא אומר את השירה באוזני כל קהל ישראל. גם המצוות המבוארות בפרשת וילך מדגישות מאוד את העניין של אחדות ישראל. איזה מצוות יש לנו בפרשת וילך? מצוות הקהל ומצוות כתיבת ספר תורה. מצוות הקהל היא מצווה שמקיפה את כל עם ישראל בשווה. האנשים, נשים וטף וגרחה. כלומר, אחדות שאיננו מוצאים בשום מצווה אחרת. לכן זה נקרא בשם הקהל. קהל, לא רק אוסף של פרטים, כולם נהפכים למציאות אחת. זו מצוות הקהל. אחת לשבע שנים, השנה השמינית, כל עם ישראל כולו באים לשמוע את המלך קורא פרשיות בתורה בבית המקדש. וזה דבר פלא. בדרך כלל לימוד תורה נעשה על ידי הסנהדרין, שעניינם ללמד תורה את עם ישראל. כאן אחת לשבע שנים, בשנה השמינית, במעמד המיוחד שנקרא מעמד הקהל, זה נעשה לא על ידי הסנהדרין, לא על ידי אב בית הדין, זה נעשה דווקא על ידי המלך. והסיבה לכך מבוארת היטב לפי דברינו. בלימוד התורה יש שני עניינים. יש עניין של לימוד תורה שקשור עם הבנה והשגה. כל אחד מעמיק ולומד לפי יכולתו. בזה יש הבדל בין ראשיכם שבטיכם לשואב מימך. אינו דומה ההבנה של אדם שהוא יושב בסנהדרין והוא כראש שבט או כראש ישיבה, להבנה של אדם שהוא בבחינת שואב מימך. זה ביחס להבנה והלימוד שבתורה. אבל ביחס לעניין השני שבתורה,
שזה קריאה בתורה שלא כרוכה בהבנה והשגה, בזה כל עם ישראל שווים וזהים. ומכיוון שהמעמד של הקל זה מציאות אחת שכל עם ישראל מתאחדים, לכן זה נעשה לא על ידי לימוד תורה בהבנה והשגה, אלא דווקא קריאה בתורה שבכתב. וכדברי הרמב״ם, מעמד הקל זה כיום שניתנה התורה בסיני, ויראה עצמו כאילו אתה נצטווה מפי הגבורה. זה יכול לעשות רק מלך, כי מלך עניינו שהעם נכנע אליו לא לפי השכל וההבנה של העם. עצם מציאות העם תלויה במלך. המלך הוא לב כל קהל ישראל, והוא מאחד את כל עם ישראל כאחד, כמציאות אחת. לכן המעמד של הקהל אין זה אחדות רגילה, זה אחדות שכולם נהפכים למציאות אחת, ולכן דווקא קריאה בתורה ולא לימוד תורה, ודווקא על ידי המלך שעניינו זה לב כל קהל ישראל. הנה אנחנו רואים בפרשת וילך אחדות מוחלטת, שכל עם ישראל מתאחדים בעניין של קריאה בתורה, ודווקא על ידי מלך ולא על ידי הסנהדרין, שבזה נרגש התחלקות המדרגות. גם במצווה השנייה שנאמרה בפרשת וילך, מצוות כתיבת ספר תורה, זה מדגיש את הקשר העצמי שיש בין עם ישראל לתורה. כתיבת האותיות היא כתיבה זהה, כלומר קדושת הספר תורה שקשורה עם כתיבת האותיות אין הבדל בין אות אחת לאות שנייה. כל האותיות צריכים להיות כתובים כתיבה תמה. גם כאן מודגש העניין העצמי שבלימוד תורה, ולא העניין של לימוד תורה בהבנה והשגה. עד כאן הסברנו היטב את ההבדל, את המאחד מניצבים וילך. שניהם מדברים על אחדות, אבל עדיין יש הבדל בניצבים לוילך, גם באחדות וגם בשייכות של ניצבים דווקא לראש השנה בעיקר, וילך דווקא ליום הכיפורים. מה ההבדל בין תמליכוני עליכם של ראש השנה ליום הכיפורים? תחילת המלכת הקדוש ברוך הוא כמלך מתבצע בראש השנה, ונמשך ונשלם עד יום הכיפורים. לכן בכל הימים האלו אנחנו אומרים המלך הקדוש. אבל מה בכל זאת ההבדל? ראש השנה אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בשורשו ובמקורו. כפי שמבואר בחסידות, העבודה של ראש השנה זה לעורר את התענוג ואת הרצון של עצמותו יתברך במלוכה. בעשרת ימי תשובה אנחנו בונים את כל הספירות עד יום הכיפורים, ומביאים את המלכות של הקדוש ברוך הוא, לא רק מעוררים את העונג האלוקי למעלה בדרגה הגבוהה ביותר, אלא ממשיכים את זה ומגלים את זה כאן למטה. כלומר, העניין של תמליכוני עליכם, שכל עם ישראל מתאסף ראשי עם, זה אחדות ישראל בעיקר למעלה. אתם ניצבים לפני השם אלוקיכם. מה מאחד אותנו? במקום שכולנו עומדים לפני השם, בשורש ובמקור של נשמות ישראל, ששם אין הבדל בין ראשיכם שפתכם לחוטא ויצאך ושואב מימיך, בשורש ובמקור כולנו בעצם נקודה אחת, ולכן כולנו בלי הבדל יכולים להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. כלומר, מתגלה הנקודה העצמית של עם ישראל, איך שהם נמצאים בשורשם ובמקורם, ששם כולם כאחד, מציאות אחת, בנקודה העצמית כולנו שווים. יום הכיפורים זה האחדות של עם ישראל כאן למטה, לא האחדות איך שהיא בשורשה ובמקורה. האחדות בראש השנה שעם ישראל מאוחדים בשורשם ובמקורם, אין בזה חידוש, כי מלכתחילה במקום הזה אין הבדלים. ובלשון החסידות זה דרגת העיגול, שבעיגול אין ראש ואין סוף. בראש השנה כולם מתאחדים, כי כולם נמצאים במקום שלכתחילה אין הבדלים וחילוקי מדרגות.
יום הכיפורים זה אחדות הרבה יותר עמוקה. במקום שיש כבר דברים נפרדים, במקום שניכר ההבדל בין ראשיכם שבטיכם לחוטב עציך ושואב מימיך, כאן מתבטא האחדות האמיתית, שגם במקום שיש שינויים וישנם דברים נפרדים, עד שיש רשות היחיד ורשות הרבים, גם במקום הזה הופכים את הכל ליחידו של עולם. זו עבודה עמוקה הרבה יותר. לגלות את האחדות כאן למטה, זה מגיע מהאחדות האמיתית, שגם במקום שנרגש וניכר על פי תורה, חילוקי דרגות שישנם דברים שהם נפרדים זה מזה גם בהלכה וגם בהגדרה, גם שם מגלים את נקודת האחדות. ולכן, בראש השנה שהאחדות היא בשורש ובמקור, במקום שאין חילוקי מדרגות, לא מזכירים בראש השנה וידוי, לא מזכירים חטאים, לא אומרים סלח, כפרה, כי נמצאים במקום שאין חטא ואבון, נמצאים במקום שכולנו מאוחדים עם הטוב המוחלט. יום הכיפורים לאידך, מדברים על סליחה ועל כפרה ומתוודים. מדוע? כי בראש השנה ההתעוררות היא מצד עצם הנשמה, בשורש, בעצמות, מעל השורש של תורה ומצוות. במקום שנשמות ישראל מאוחדים עם השם, עוד למעלה מהשורש של תורה ומצוות. במקום הזה אין אפשרות לעניין של חטא, אין אזכור לעניין של סליחה וכפרה, וגם אין את המעלה של תשובה שזדונות נהפכים לזכויות. אין זדונות, אין מציאות של חילוק, זה מציאות של דביקות מוחלטת. שם בדרגה הזו של ראש השנה, זו הבחירה החופשית שהשם בחר בנשמות ישראל, במקום שיש תענוג מנשמות ישראל, כי הם מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא, ולכן תמליכוני עליכם. יום הכיפורים מתגלה שורש הנשמה לא למעלה, במקום שאין חילוקי מדרגות, במקום של שורש ישראל למעלה מהתורה והמצוות. יום הכיפורים מתגלה שורש הנשמה למטה, במקום שיש חטאים, במקום שיש חילוקי מדרגות, במקום שזקוקים לכפרה, עיצומו של יום מכפר. ביום הכיפורים מתגלה העצם הנשמה לא רק למעלה, אלא עצם הנשמה איך שהיא מאירה כאן למטה. ולכן ביום הכיפורים בתחילת היום אנחנו עושים דבר מעניין, שעושים זה פעם אחת בשנה. אנחנו מתירים להתפלל עם כל העבריינים. בראש השנה מתעלים למקום כזה שאין עבריינים. אין עבריינים ואין עבירות. אי אפשר להתפלל עם העבריינים איך שהם עבריינים כאן למטה. כי בראש השנה לא מדברים על עבריינים, כי כולם נמצאים למעלה. יפה. יום הכיפורים מכירים בעבריין איך שהוא נמצא כאן למטה. ובכל אופן גם במקום איך שהוא נמצא למטה, שניכר שהוא עדיין לא כמו שצריך, מגלים את האחדות השם ואומרים, ויעשו כולם אגודה אחת, גם יהודים שמוגדרים לעת עתה כעבריינים, מתאחדים איתם כאן למטה, ומתפעלים איתם באגודה אחת. וזה אומרים בתחילת יום הכיפורים, על דעת המקום ועל דעת הקהל. כי יום הכיפורים זה יום של גילוי הקטורת. קטורת זה העבודה העיקרית של יום הכיפורים, דקה מן הדקה. זה מרמז על עצם הנשמה, על האחדות של עם ישראל כאן למטה, שמתחפר להם גם במקום שניכר ההבדלים. נקודה שנייה שרואים ביום הכיפורים, שהאחדות מתבטאת דווקא בדבר גשמי. בראש השנה אוכלים השמנים, שותים ממתקים. כל אחד אוכל לפי דרכו ועניינו. יש הבדלים מה כל אחד אוכל. ביום הכיפורים, האחדות של יום הכיפורים היא דווקא בדבר גשמי. כולם צמים, לא אוכלים ולא שותים. אין הבדל בין יהודי לחברו. כפי שמבואר בחסידות, בעניינים החיוביים שעושים, תמיד יהיה הבדל בין אחד לחברו. במה שלא עושים, כולם דומים. אם המצווה היא לאכול, כל אחד אוכל מה שהוא אוכל.
אם המצווה לא לאכול ולא להתרחץ וכולי וכולי, במקום הזה אין הבדל בין צניקים גדולים לאנשים פשוטים. במקום של העינוי והשביטה אין הבדל. העבריין הגדול ביותר והצדיק הגדול ביותר, שניהם שווים ששניהם לא אוכלים. אין הבדל, הוא צם והוא צם. הצום והעינוי ניכר אצל כולם בשווה. במצוות שעניינם דברים חיוביים, לעשות דבר מסוים, לא יכול להיות שוויון מוחלט. אחד מאדר יותר ואחד מאדר פחות. בלצום אין מושג לאדר יותר או לאדר פחות. כולם מאדרים אותו דבר. האדם הקטן שבקטנים צם ומתענה ולא מתרחץ ועושה את כל העינויים בדיוק כמו הצדיק הגדול. כי יום הכיפורים זה גילוי האחדות, איך שכל אחד בדרגתו הוא מתגלה האחדות. כמו שמבואר בחסידות בנוגע לשביטה של שבת. מה ששופטים בשבת ממלאכה, וזה כולם זהים, מהצדיק הגדול ביותר ועד האיש הפשוט. גם בפנימיות העניינים ידוע שיום הכיפורים זה עניין של האחיותם ברעב. יש חיות מהרעב עצמו, זה זהה אצל כולם, כי לא אוכלים, והחיות מגיעה מהנקודה הפנימית של הרעב עצמו. בחסידות כתוב שהעינויים של יום הכיפורים זה תענוג עצמי פשוט בלתי מורכב. זה לא תענוג שאתה יכול להגיד ממה אני מתענג. אכלתי, עשיתי איזה מצווה. מתגלה התענוג הפשוט העצמי אצל כל עם ישראל, למרות החילוקים שישנם אצל עם ישראל. בראש השנה זה לא ככה. בראש השנה שמתפללים ומכתירים את הקדוש ברוך הוא למלך, האחדות היא בעולם העליון, היא לא כאן. אחרי זה שהולכים הביתה, כל אחד עסוק באכלום השמנים ושתום המתקים, כל אחד מקיים את המצווה לפי ההידור שלו. אבל ביום הכיפורים כולם, עם כל החילוקי מדרגות שישנם, במציאות העולם, במציאות ההבדלים, מתגלה הנקודה העצמית. זה בעצם היתרון שיש ביום הכיפורים על ראש השנה, וזה היתרון, זה שלב ב'. קודם האחדות למעלה ואחר כך האחדות למטה. זה היתרון שיש בפרשת וילך על פרשת ניצבים. פרשת ניצבים מדברת ראשיכם שפתכם וחוטב עציך לפני השם. כולם מתעלים למקור חוצבם. יפה. פרשת וילך מדברת על אחדות ישראל כאן למטה. לכן לא אתם ניצבים לפני השם אלוקיכם, אלא הפוך. וילך משה אל בני ישראל. משה רבינו בא למקום של היהודי, לא שבני ישראל באים למשה ועומדים לפני השם אלוקיכם. זה שכל הפרטים עולים למעלה, מתחלים בשורשם. הפוך, תנועה הפוכה. משה הולך לכל יהודי ומדבר על כל בני ישראל. משה בדרגה שלו ובא לדבר עם כל אחד ואחד. כלומר, עצם הנשמה שהיא זהה אצל כולם, אבל באים ליהודי איך שהוא נמצא למטה במקום שהוא נמצא. גם במצוות הקל, מצד אחד יש כאן חילוקים. אנשים באים ללמוד, נשים באות לשמוע, תף באים כדי לתת שכר למי שמביא אותם. יש כאן חילוקי מדרגות, לא כמו ראש השנה שכולם כמציאות אחת. אבל דווקא אז המלך עומד ומשמיע לכולם את אותו קריאה. רואים חילוקי מדרגות ומגדירים שמצוות הקל כל אחד מקיים אותה עם נימוק אחר, והמלך קורא את אותו תורה לכולם. כלומר, הוא לוקח את הנקודה העצמית ומגלה את האחדות הפשוטה במקום שיש חילוקים אנשים, נשים וטף. באותו מקום, וכל אחד מגיע עם סיבה אחרת, המלך קורא את העניין העצמי. גם בסיום הפרשת וילך, שמרמזת על עניין יום הכיפורים, גילוי האחדות למטה, בחילוקים, בהבדלים, איך נאמר בסיום פרשת וילך, וידבר משה באוזני כל קהל ישראל עד תומם. כך מסתיימת הפרשה. הפירוש הפנימי של הדברים, תומם מלשון תמימות ושלמות. משה רבינו מדבר באוזניים של קהל ישראל, לא רק לעצם הנשמה, הוא מדבר עד הסוף. עד הסוף לכל יהודי במקום שהוא צריך להשלים את הכל.
הוא מדבר לאדם איך שהוא כאן למטה בידיים וברגליים ובאיברים שלו הגשמיים, עד תומם. הוא לא מדבר עם היהודי בשורשו ומקורו, הוא מדבר עם היהודי ומשלים בתמימות שלו, בשלימות שלו, עם הכוחות הפרטיים שלו. משה רבינו מדבר איתו במקומו. אם כן, העניין של פרשת וילך ויום הכיפורים זה שלימות האחדות במקום של הנפרדים והחילוקי מדרגות. מה אנחנו לומדים מזה שאנחנו נמצאים עכשיו לפני ראש השנה ובין ראש השנה ליום הכיפורים? דבר ראשון, זה זמן מוכשר לתוספת והגברת אהבת ישראל. בהתאסף ראשי עם זה עדיין לא השלימות. שאדם מוכן להתאחד עם חברו רק מצד עצם נשמתו, זה עדיין לא מספיק. האחדות צריכה להיות לא רק בשורש ומקור של הדברים. זה שלב א', אנחנו מתאחדים כי אנחנו יודעים שבעצם אנחנו מציאות אחת. בשורשם ומקורם כל ישראל מציאות אחת. ולכן תמליכוני עליכם, זה שלב א'. שלב ב', שאנחנו מתכוננים יותר עמוק ליום הכיפורים, לא מספיק אהבת ישראל להתעלם מהרע של השני ולומר בעצם הנשמה אני והוא שווים. אני רואה שיש פה רע ואני לא יכול להתעלם מזה, אני לא יכול להסתכל רק על הטוב שלו. ובכל זאת, האהבה שמתעוררת ממני אליו זה גם שאני רואה את הרע שבו, אני מעורר ומגלה אהבה כלפיו ללא חשבונות, והאהבה הזו מתבטאת שאני מתעסק הרבה ומשתדל עם כל המאמצים לסייע לו שיבטל את הרע. כלומר, לא שאני אומר אני לא רואה את הרע שבתוכך, אני לא מכיר, אני רואה את המציאות שלך, אני רואה שאתה לא רק חוטא ויצריך, זה יותר גרוע מזה. אני רואה את ההבדלים, עבריינים, אני רואה את זה, ואני באהבת ישראל, למרות שאני רואה את זה, אני אוהב אותו, מגלה לו אהבה, והאהבה מתבטאת שאני מתאמץ בכל הכוחות לעזור לו שיוכל לבטל את הרע. הפעילות הזאת של אהבת ישראל, קודם בשורשו ומקורו, ולאחר מכן לראות ולא להתעלם מהדברים הבלתי רצויים, ולעזור לו באהבת ישראל לבטל את המקום הזה, זה מביא את התמליכוני עליכם בגלוי, שנזכה לחתימה וגמר חתימה טובה ביום הכיפורים, לשנה טובה ומתוקה בגשמיות וברוחניות, בטוב הנראה והנגלה.